The assassin, Simon Smotrinsky. מה המצב חברים? כאן שמעון סמוטריצקי, אני נמצא עם המאמן שלי משה קדר. אנחנו נמצאים במכון שלנו בחולון, והיום אנחנו נראה לכם טכניקה שאנחנו עובדים עליה הרבה ואני משתמש בה בקרבות שלי. זו טכניקה של הגנה על הקיר, שהיא בעצם הולכת כנגד המשקל של היריב שלי. זו טכניקה, לא נקרא את זה מסורתית, אבל היא בהחלט מאוד עובדת. והכי חשוב בטכניקה הזאת זה בעצם לתרגל אותה כמה שיותר, בגלל שפה צריך ממש שיהיה לך תחושתיות, צריך שיהיה תחושתיות ולהרגיש איפה אתה שם את המשקל בצורה נכונה. תכף נתחיל ותבינו על מה אני מדבר. אז בעצם הטכניקה הזאת אנחנו קוראים לה דקה 90, זה מושיק המציא את השם הזה, בגלל שאנחנו משתמשים בה באמת בדקה 90, שכבר אין לי מה לעשות, בעצם שכבר היריב שנכנס לדאבל לג, הצמיד אותי לקיר, ואני ממש מרגיש שעוד שנייה אני הולך להטיס אותי, להרים אותי באוויר ולטרוק אותי ברצפה. אז בעצם כל ההגנות שאנחנו מכירים, אם זה להרחיק את הראש, אם זה לעשות ספרול, שזה הדבר הראשון שאנחנו אמורים לעשות, אם זה לסובב את היריב ולצאת לו מאחורי הגב, כל הדברים האלה לא יעבדו פה, ובעצם בגלל זה הטכניקה נקראת הדקה 90, כי זאת הברירת מחדל שלנו, זאת האופציה האחרונה. ואם אנחנו נתרגל אותה ונעבוד עליה כמו שצריך, וממש יהיה לנו את התחושתיות הזאת, אז היא תעבוד. אז בואו נעבור להדגמה. מושיק עכשיו הולך להיכנס לדאבל לג, עם ידיים סגורות עד הסוף, ובעצם ממש רגע לפני שהוא מטיס אותי באוויר, אני הולך להראות לכם את ההגנה. נכנס, סגר את הידיים, אני כבר מרגיש ממש שהוא הולך להרים אותי, שום טכניקה אחרת פה לא תעזור לי, לא להרים אותו, לא לצאת לצד, ההפך, אם אני מתחיל לצאת לצד, אני רק נותן לו עוד יותר מנוף בשביל להרים אותי. מה שאני הולך לעשות מפה, שימו לב, יש רק צד אחד שאני יכול להפעיל עליו לחץ, וזה על הראש שלו. בעצם אם אני מנתק לו את הראש והצוואר, הוא לא יכול להתרומם ובעצם הוא לא יכול להניף אותי. אז כל מה שאני רוצה לעשות זה לשים את כל המשקל שלי על הראש שלו, בצורה כזאת שאני הולך לחבק עם הידיים שלי, לעטוף לו ממש את הבטן ואזור הפופיק, לסגור את הידיים צמוד ולשים את כל המשקל שלי על הראש שלו. עכשיו מפה מה שזה יעשה, בדרך כלל זה יתקע את המהלך, ובעצם מושיק פה עדיין הוא מאוד מתאמץ פה, בגלל שהוא צריך גם לאחוז לי את הרגליים, וגם בעצם הוא נמצא במהלך שמאוד לא נוח לו, אוקיי? הוא נמצא עם הגב שפוף והוא מחזיק את כל המשקל שלי עם הראש שלו. זה מצב מאוד מעייף, סיטואציה מאוד קשה להיות מלמטה. אז אני ממשיך כל הזמן לשים את המשקל, ובעצם במצב אידיאלי אני גם אפיל אותו. מה שאני עושה עכשיו, אני מוציא את הרגל השמאלית שלי לצד, שם את כל המשקל על הראש, ומוציא את הרגל האחורית שלי לצד, בעצם מפנה לו מקום לאן ליפול. ומסיים מלמעלה. עכשיו, בדרך כלל המצב יסתיים ככה, אם היריב שלי באמת מחויב לטייקדאון. זאת אומרת, אם הוא מחויב לדאבל לג והוא סוגר את הידיים כמו שצריך ולא משחרר, אז הוא הולך ליפול. עכשיו, יש מצבים שהיריב שלי הוא כבר, נגיד לדוגמה, מתאבק מנוסה, והוא מרגיש שהוא הולך ליפול, ושכבר לא יהיה לו את הדאבל לג, והוא לא יצליח לסיים את ההפעלה, אז מה שהוא יעשה בעצם, הוא יפתח יד אחד לבסיס. כי הוא לא רוצה ליפול, הרי הוא רוצה לנסות להישאר מלמעלה. במקרה כזה חשוב להבין שאסור לי להיתקע שם, אני צריך להמשיך עם הפוזיציה, כן? אז בעצם הוא נכנס, דאבל לג, עמוק, אין לי מה לעשות, אין לי אופציות, מתחיל לשים עליו משקל. קודם כל, דבר ראשון, גם חשוב מאוד לא למהר בפוזיציה הזאת. להישאר פה, מצידי אפילו כמה שיותר זמן, בגלל שאני מרגיש פה מאוד בנוח, מאוד בשליטה, כי כל המשקל שלי הוא בעצם על הראש שלו. למושיק לא נוח, אני מרגיש פה מעולה. מושיק לא יכול להרים אותי, אין יותר מדי אופציות שהוא יכול לעשות, בגלל שאני מעמיס לו על המשקל. אני מעמיס לו על הראש עם כל המשקל שלי. אז עכשיו מפה, מתי שאני ארגיש שבא לי ללכת על הסוויפ ואני רוצה להפיל אותו, אני מתחיל את המהלך, ומושיק בשבילו ליפול, יצטרך לפתוח את היד לבסיס. אני מתחיל את המהלך, הנה עכשיו כל המשקל שלי על הראש שלו, אתם רואים איך הוצאתי את הרגל, והוא הוציא את היד הזאת בשבילו ליפול. מפה אסור לי להיתקע, בגלל שאם אני אתקע פה זה גם לא טוב בשבילי יותר מדי זמן, הוא יעבור למשהו אחר. אז מה שאני עושה, שימו לב, אני ממשיך עם היד השמאלית, לוחץ לו לראש ועובר מאחורי הגב. ומפה, מכות. חשוב כל הזמן לזכור ולהבין שאנחנו רוצים, זה גם מה שאנחנו מדברים עליו לפני הקרבות שלי, שאנחנו תמיד מחפשים לעשות נזק, כמה שיותר נזק,
זה מה שתופס ב-MMA, ככה אנחנו מסיימים קרבות, זה מה שנחשב, זה מה שאנשים אוהבים, וגם בעיני השופטים זה הניקוד הכי גבוה. אז בעצם אני יודע שבמיוחד בארץ, אנחנו ארץ שמאוד, מדינה שמאוד חזקה בגרפלינג וג'יוג'יצו, יש לנו הרבה אלופי עולם, אירופה, שעושים את ההסבה ל-MMA, אני בעצמי הייתי כזה, ולקח לי הרבה זמן לשנות בעצם את המשחק שלי, זה גם משהו שמושיק מאוד עוזר לי איתו, לשנות את המשחק, להביא בעצם את האגרוף תאילנדי לתוך הג'יוג'יצו. לתפוס פוזיציות עליונות, טופ פוזיציונס מה שנקרא, ומשם לשחרר מכות. אז שוב, זו פוזיציה מעולה בשבילה, אני אראה את זה עוד פעם, הוא נכנס עמוק. עבר להגנה על הדקה ה-90, רוצה לעשות לו אותו סוויפ, מנסה להעמיס לו לראש, הוא מוציא את היד. אני משאיר את היד הזאת, התחתונה, על הבטן שלו, על אזור הפופי, יד שמאל דוחפת על הראש, ובעצם יוצא לפה, משאיר לו את היד על הראש, עד שאני לא מעביר את השנייה על המותן. ומפה, דמג. אז שוב, שמרו את הטכניקה הזאת, תתרגלו אותה הרבה, תתחילו אותה כמו שאנחנו התחלנו אותה, דרילים, הרבה תרגול, עוברים ללייבים קצרים, אחר כך עוברים לספארינגים, ואחרי שתעשו את זה הרבה פעמים בספארינגים זה יצליח לכם גם בקרב. זה דורש הרבה תרגול, הרבה הבנה של התנועה, הרבה תחושתיות, אני קורא לזה, כן? לדעת איפה אני שם את המשקל על הראש שלו בצורה נכונה. בעצם, אם אני לא אשים את המשקל שלו על הראש וחבק אותו סתם ככה, הוא פשוט יטיס אותי באוויר. אני צריך ממש לנטרל לו את כל אזור הראש והצוואר, כדי שהוא לא יוכל להניף אותי. אז זה הכל בגדול, אני הייתי שמעון סמוטריצקי, כאן המאמן שלי מושיק קדר, ותמשיכו לעקוב. שמעון סמוטריצקי!